שלום, בוקר טוב, והיום אני אדבר על למה מתרחקים ממכם או עוזבים אתכם ואיך אפשר לפתור את זה. אז קודם כל מי שרוצה לעשות איתי תהליך באופן אישי יכול לחוץ פה על הלינק ולמצוא את הפרטים. עכשיו בואו נדבר קודם כל על למה עוזבים אותך או מתרחקים ממך. אז בואו נסתכל שנייה כשאנחנו עוזבים ומתרחקים. למה זה קורה? כי משהו באינטואיציה שלנו מרגיש שאחר רוצה מאיתנו משהו. הוא מתחיל להאחז בנו, הוא רוצה יותר, וגם זה נותן לנו תחושה שהוא בכלל לא רואה אותנו, הוא רוצה משהו לעצמו, זה מבהיל אותנו, מרחיק אותנו ודוחה אותנו. אז אנחנו יודעים מה הסיבה האמיתית, נכון? אנחנו נאחזים, מה קורה לנו? אנחנו רואים משהו, פרח יפה, בחורה יפה, גבר יפה, אנחנו אומרים, לא מספיק לנו שעכשיו נחמד לנו איתו, אנחנו רוצים לדעת שהוא רוצה אותנו. אנחנו רוצים לקבע את היחסים, אנחנו רוצים משהו בעתיד איתו. אנחנו רוצים להחזיק, לא מוכנים שזה ילך. ברגע שאנחנו עוברים לפוזיציה הזאת של להאחז ולהחזיק, מתחיל הסבל שלנו. וגם האדם השני מרגיש את זה, הוא מרגיש את זה באינטואיציה. לא משנה שאנחנו מפעילים את האסטרטגיה של אני אהיה עכשיו נחמד, אני ארצה, אני אעשה זה, אני אעשה זה, אני, אני ארעיף עליו כל מיני דברים ולכאורה את האהבה שלי. זה לא עובד, כי באינטואיציה מה שהוא מרגיש זה, קודם כל אתה לא בסנטר שלך, אתה לא מקסים, אתה לחוץ, ודבר שני, הוא מרגיש את האחיזה הזאת. אבל לא רק זה, אלא כשאתה נאחז, אתה קמל, אתה מחובר לעצמי הקטן והסובל. אתה לא המקסים שאתה, אלא להפך, אתה רק רוצה, רוצה. הונגרי או גוסט קוראים לזה בבודהיזם. אתה רוח רעבה, אתה רק רוצה, רוצה, רוצה. האחיזה היא זאת שמרחיקה את האנשים. אז מה אתם אומרים? אוקיי, אז מה הפתרון? אנחנו לא מצליחים לא לאחד. או, אז השמיק... הפתרון הוא לעשות איזה שינוי במיקום הפנימי. כמו אה? שחבר שלי הספר היה אומר לי, אני, כשאני מגיע לעבודה, אני משאיר את עצמי בבית. זה הכל. אז עצמי הקטן והסובל, אנחנו צריכים לזוז מהמיקום הזה, למיקום אחר. מה זה המיקום האחר? הצופה במה שקורה, הבן אדם שצופה, המקום הצופה, והמקום שרק בא ליהנות, להיות ברגע ולהקשיב לאחר, להיות בשביל האחר. להזיז מיקום. שתגידו, איך אני עושה את התעודת מיקום? איך עושים את זה? זאת הרי השאלה הגדולה. הרבה אנשים באים אליי לטיפול או לליווי והם אומרים לי, אני יודע לעשות את זה במקומות אחרים, אבל ברומנטיקה, אני לא מצליח. אולי קצת וזהו, אני לא מצליח, אני נאחז, לא מצליח את השינוי, לעשות את השינוי מיקום הזה. אז איך עושים את השינוי מיקום הזה? אז קודם כל, צריך להתאמן. כל דבר דורש אימון. אימון והסתכלות איך אני מאבד את המיקום ואיך אני הולך לשם. אני, כשאני בקשר רומנטי או בדייט, אני מתחיל לספר סיפורי גבורה על מי אני ומה אני ומה עשיתי. אני כבר מבין שזזתי למיקום של עצמי הקטן והסוגיה, נכון? כי אם אני בסבבה, אני מדבר רק ננסנס, מה פתאום כל סיפורי הגבורה הזה? זה מתוך איזה חוסר ביטחון, מתוך רצון לאחז, להרשיב. אז אנחנו יכולים קודם כל לזהות את זה. עכשיו, איך מוצאים את המקום השני? או, אז אנחנו יכולים להגיד, וזה מה שאני אומר למטופלים שלי, מתי בחיים שלך אתה כן במיקום אחר? אז יש כאלה שהם במיקום אחר, כשהם למשל ברעיון עבודה, הם מראיינים אנשים. סיפר לי איזה מטופל, כשהוא מראיין אנשים, הוא רגוע, הוא נחמד, ומצד שני הוא שם גבולות, הוא קובע, הוא ממש עצמו הגדול. למה שם הוא כזה? צריך לבחון. גם שם הוא רוצה את המרואיין אולי שיעבוד אצלו, אבל שם הוא מצליח להיות כזה, ואז אני מלמד אותו איך לעבור, מש... לקחת את הדבר הזה משם ולהעביר את זה לרומנטיקה. או מישהי שהיא עובדת עם ילדים, והיא איתה מכזאת. אז כשיש מקום שאתה כזה, אז אתה מבין מה זה המיקום הזה. ואז ברומטיקה, שזה באמת יותר קשה שם, אתה לומד איך לעבור חזרה למיקום הזה. מהמיקום של עצמי הסובל שרוצה להיאחז, הוא ייתן לי הכל, אני לא יכול לעזוב אותו, למקום אחר, על המיקום האחר, הרחב הזה, הצופה, זה שהוא בעד אחר, זה שברגע הזה... ושם, אחלה לי, ושם אני מקסים, ושם אני זוהר, נכון? ושם אני מושך אנשים, אני מאוד מאוד אפרקטיבי. אם אתה מדבר להקים על אנשים, שאנחנו רואים שהם, וואו, הם אחלה במיקום שלהם, לפחות ככה נראה לנו, נכון? הם לא רוצים כלום מאיתנו סתם, הם נהנים איתנו נחמד להם, לא רוצים כלום לקחת. אתה עובר למיקום הזה. עכשיו, המעבר למיקום הזה, אנשים רוצים את זה כי הם רוצים בעצם להשיג את, זה, הם אומרים, אם אני אהיה במיקום הזה, האחר יאהב. זה יקרה גם, אבל אתה לא צריך שהאחר לא אהב אותך אם אתה במיקום הזה. זאת הנקודה. בגלל שאתה יותר ויותר במיקום הזה, אתה לא צריך מאחרים. למה אתה רוצה לקבל אהבה מאחרים? כי אתה במיקום לא נכון. ככל שאני מתרגלת במיקום הזה של הצופה, של ברגע ושל בנתינה לאחרים, אז אני לא רוצה גם, אני לא צריך, יש לי אהבה, אני, אני חי אהבה. אוקיי? אז גם מבחינת אינטרסנטית. זה עושה את העבודה, ולא המאמץ, והלחץ, והלטפל, ואני נותן, ואני נותן, איך אני נותנת כל כך הרבה והולך? לא, זה לא נותן. זה אתה מנסה בכל מיני אסטרטגיות להאחז, שהאחר לא ילך. זה שאתה משחרר, קודם כל אתה נרגע, אתה נרגע נרגעת מקסים, אתה מקסים רוצים אותך. אז תעבדו על המיקום הזה, מי שרוצה עזרה, אז יכול לפנות אליי, או להיכנס לאתר שלי, יש לינק פה למטה, ויראה איך עושים את זה נכון. תלמדו להיות יותר במיקום הזה, ובטח ברומה לשנות מעצמי הקטן הסובל למיקום הרחב הזה, אוקיי? Okay? שיהיה לכם יום מה...